ילד שרגיל להיות ילד שמנת, רבותיי, זה הילד הכי מסכן שיש על האדמה. ילד שהתרגל להיות ילד שמנת, זה הילד הכי מסכן על האדמה. אתם יודעים למה? הוא התרגל לקבל הכל. והוא בחיים שלו לא הבין מה זה אין. אין אצלו אין. אם אומרים לו אין, הוא שוכב על הרצפה, רוקע ברגליים, עד שההורים מביאים לו, כך העולם, לצערנו, היום העולם החילוני בנוי. הוא רוצה, תן לו, נו, היא רוצה, תני לה, נו, הבעל, האישה. אבא שלי היה אומר לי, אמא שלי, הוא רוצה, תני לו, ונתנו לי, עף לי הראש, הפסקתי לרצות מאותו רגע, בדיוק, לא, אותו שנייה הפסקתי לרצות יותר. אתם יודעים איזה כפות היינו מקבלים? וואלה, היינו כמו, כשאנחנו היינו ילדים, תשאלו את כל המבוגרים ביניכם, היו מגישים אוכל לאורחים, בפלוט זה, אין גבר שילד שיעיז לגש לשולחן לקחת משהו. היית מקבל מבט מאבא שלך, נשרף לך המוח. היית עושה ככה. היה מסתכל על הבן שלך ככה, עושה לך. היה מסתכל עליך. היית מסתכל, רוצה לנגח בך. היה עולם, היה ערכים, היה כבוד, היה דרך ארץ. היה היררכיה, היה אבא, היה אמא, היה אח הגדול. היום יש אח גדול, כן, יש סרט כזה, אח הגדול. חוץ מזה לא נשאר כלום. שמעתי שזה חזר בעוונות הרבים. מישהו אמר לי, הפח הגדול הגיע הרב. אנשים לא נורמליים. אני אגיד לכם, זו תקופה הכי הכי מגעילה בעולם שאני שומע שהדבר הזה מתחיל. כזה מכוער, כזה נורא. אבל רבותיי, היה היררכיה, היה... היום, מה זה האח הגדול? האח הגדול זה לראות מה הוא עושה. ומה הוא עושה ומה הוא עושה. זה החיים שלנו. היה סדר. ילד שגדל ילד שמנת הוא ילד אומלל. אנחנו למדנו להתמודד עם קשיים. אנחנו הלכנו לבית ספר עם חורים במכנסיים, עם גרביים חורים, אם הייתה תופרת אותם, חור בברך אם הייתה תופרת, היום לא תופרים, אם אין חור אז עושים חור. כן, כי מכנסיים בלי חור היום זה לא מכנסיים. היום צריך שיהיה חור. בזמננו תפרו את החור. שמו תלי פה. והיה תלי בסוודר פה. והיה... ואני נרקחתי את הנעליים של אחי, שקיבל מאחי, שקיבל מדודי, עד אברהם אבינו. אתם יודעים מה זה? היה פעם סנדלר. היום אם סנדלר יעבוד, ימות מרעב תוך שבוע. מי בא לתקן נעליים? אתה מוצא נעליים חדשות זרוקות ברחובות. חדשות, חדשות ברחובות. כשאנחנו היינו ילדים, אתם לא יודעים כמה שנים תקנו את הנעליים האלה. הדביקו פה והדביקו פה, תלי פה, שמו פה עקב חדש, זה חדש. ככה הלכנו. היום הילד, עם הנעליים שלי, לא, זה חדש. לא, ראיתי חבר שלי הביא נייק. אני הייתי מעיז לבקש מאבא שלי משהו שזה לא תקין, אני יודע מיד, הראש עף עד הקיר, בבאם. תגיד מה אתה, אתה רואה את אבא שלך עובד כמו חמור, אתה מעיז לבקש כסף?